בעזרת מברג הדין אפשר מלמעלה לשלוף את הפאנל הקדמי, לדוגמה אחת, וזה דוגמה שנייה. אנחנו רואים פה את הטוויטר, ופה את המיד ריינג' בס, וברמקול הקטן אנחנו רואים פה את הטוויטר ופה את המיד ריינג' שיש לו גם כן בסים מצוינים. וזהו. ואת הפאנל הקדמי הזה, הגריל הזה, שזה בד מיוחד, ניתן להזמין אותו דרך החברה בחול כרגע, ואני מקווה שגם בארץ בעתיד אפשר יהיה לעשות פה תמונה של הכלב, של החתול או של הדודה, מה שאתם רוצים, בעיצובים מופלאים, כמו שראינו באתר של החברה. גם את הפאנל הזה ניתן לצבוע אותו או להחליף אותו בתמונה או משהו של הדודה מחדרה. זהו, עד כאן.